זו שבסוף תמורת תקציבים מגייסים אצבעות. יש לנו עד נובמבר להמתין ולראות. זה עד כמה הח"כים מוכנים להיכנות. כן. טוב, מאז 2006 נתניהו לא ישב בכיסא הזה. לחיצת יד בין בנט לנתניהו. גם בין בנט לנתניהו היה? כן. בין בנט למי הושיט למי? שמת לב? לא, לא הספקתי לראות, אבל הייתה לחיצת יד בין בנט לנתניהו. נתניהו הושיט לבנט, אומרים לנו באוזניה. יפה. אוקיי, כן, זה מקום שנתניהו הרבה מאוד שנים לא ישב בו, כיסא יושב ראש האופוזיציה. הנה, נתניהו, יריב לוין אומר עכשיו לנתניהו, אתה צריך לעבור מקום, ומפנה את תשומת ליבו, והנה, הם עוזבים את הכיסאות של שולחן הממשלה, נתניהו אחרי 12 שנים מחפש מקום אחר, הוא יושב ראשון בין חברי הליכוד. רגע, יריב לוין העיר לנתניהו עכשיו לקום מהכיסא של ראש הממשלה? כן, כי הוא צריך לעבור, נתניהו רגיל מתי לשבת שם, ועכשיו אמור... אבל זו סיטואציה קצת מביכה, לא היה אפשר למנוע אותה עם איזושהי הפסקה? לא, אין הפסקה. אני חושבת שזה הפורמט. ברגע שאושרה הממשלה, הם צריכים להישבע אמונים כדי שהוא יהיה ראש ממשלה, אחרי שהוא נשבע אמונים, הנה נתניהו מחפש. כן, ברגע שיש רצף, אז פשוט אין ברירה. ותכף, רק השרים שנשארים בתפקידי עם אורית פרקש וחילי טרופר ופנינה תמנו שטה ורב כהן מתי מעט. הנה, יאיר לפיד מעביר אותו חפיפה, אומר לו, כאן אתה יכול לשים את הספר האהוב עליך וכאן את הטאבלט. אוי, זו הייתה חפיפה קרירה. לא הייתה לחיצת יד. טוב, תראו, לא, זה באמת אירוע... זהו חילופי השלטון אל מול המצלמות. מאוד מאוד נדיר במחוזותינו. אגב,